בחדור פורח, ספר לי סיפור מרגש, או אולי סיפור מותח, ספר סיפור אגדה, גם לשמש, גם לירח. ספר לי סיפור, לפני שהזמן בורח. תגיד, שופי שוף, מה אתה רואה עכשיו? למעלה? כן. ציפור עפה בשמיים. אז ציפור עפה בשמיים. יופי שופי שוף, אתה עומד במשימה. חוכמה גדולה, גם אני יכול. ועכשיו שופי שוף, תציץ לכיוון אחר. לאן? למטה. מסתכל. מה אתה רואה? מה קורה למטה? חיפושיות משחקות תופסת. אז חיפושיות משחקות בתופסת. יופי! מה אתה רואה עכשיו? את רונן, הוא קיבל ספר חדש. ספר חדש? נו, אז רונן קיבל ספר חדש. מה אתה עוד רואה? שום דבר מיוחד. מה שום דבר מיוחד? אתה לא מסתכל לכיוון שלי. אם היית מסתכל אליי, היית רואה אותי. אני רואה את לפה הטלף. מצוין! כל הכבוד! אני לא מבין, באיזה משחק אתם משחקים? מה אני רואה? מה אתה רואה? לא, ככה קוראים למשחק שלנו. מה אני רואה? אני מספר לטולי מה אני רואה מפה, והיא מספרת לי מה היא רואה משם. גם אני יכול לשחק את המשחק הזה? כן, בטח. אני לא חושב שזה רעיון טוב. למה? כי הוא הפוך, ומי שהפוך רואה הכל הפוך, וזה יבלבל אותנו. אני מבינה. אני לא מוכן ולא מוכן ולא מוכן ולא. הוא צודק, מי שהפוך לא יכול לראות. יכול ויכול, עובדה שאני רואה. אמנם הפוך, אבל אני רואה הכל טולי. תשאלי אותי שאלות ואני אומר לך מה אני רואה. ואני נמצא יותר גבוה, אני רואה יותר. מלמעלה רואים את הכל, הכל. וחוץ מזה, זה המשחק שאני המצאתי. רונן, רונן, תגיד לשוף ושוף, הוא לא משתף אותי במשחק שלו. באיזה משחק אתם משחקים? תעצום את העיניים ואל תציץ. ו? נו? עכשיו אתה צריך לשאול אותנו מה אנחנו רואים, ואתה צריך לדמיין. מצוין. טולי, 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 עצמתי את העיניים. מה את רואה? אני רואה עורב על ראש העץ. עורב שחור? היי, רונן, אל תציץ. היי, גם אני רוצה להציץ. גם אני רוצה לשחק. טוב, נו. לף, מה אתה רואה? אני רואה את רונן. ומה הוא מחזיק? ספר. היי, יעל מציצה לרחוב. אל תציצי. סיפור? אני אוהבת סיפורים. הסיפור הזה ממש מתאים למשחק שלנו. רונן, אז אולי תספר לנו את הסיפור? בשמחה. את הסיפור הזה יעל מציצה לרחוב, כתבה יונה טפר, עירה גילי לי אלון קוריאל. יעל עומדת במרפסת ומציצה לרחוב. מי הולך? מי חוזר? מי רחוק? מי קרוב? הנה כלבלב מחשקש בזנב, משתובב, מדלג, נובח, אב, אב. איפה כלבלב? לאן הוא הלך? נבח, אב, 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 נבח, הוא ברח. יעל במרפסת מציצה בין שלבים. מי זוחל? מתגנב? מסתתר בשיחים? הנה חתול מתחבא בגינה. מיהו, מיהו, מבקש הוא גבינה. ואיפה חתול? לאן הוא הלך? ילל מיהו, מיהו, ילל וברח. יעל במרפסת מציצה לרחוב. מי הולך? מי חוזר? מי רחוק? מי קרוב? הנה אותו אדום, נוסע בכביש, עוצר ברמזור, סופר ומרעיש. מרעיש וצפצף, טו טו טה, טו טו טה. זה אותו אדום, צפר ומסע. יעל במרפסת מציצה לרחוב. מי שורק ומצלצל? הוא רחוק או קרוב? הנה סבא עליז, רוכב על אופניים. יש לו סל וחכה, לרגליו מגפיים.
איפה סבא? לאן נעלם? צלצל דין דין דן ורחב אל הים. יעל במרפסת מסתכלת לכביש. חתול יעבור? כלבלב? או איש? הנה טרקטור קטן עם סולם צהוב, מטרטר, משקשק, חוצה את הרחוב. איפה טרקטור? לאן נסע? לאסוף ענפים ועלים בסדרה? יעל במרפסת מביטה סביבה. מי צייץ? מי צפצף? מי זה שר בשבילה? ציפור קטנה, מחפשת זירעונים, מנטרת, מנקרת, אוספת פירורים. איפה ציפור? איננה, פרחה, ציצה ציף ציף ואף עלה. יעל במרפסת מסתכלת לכביש. אין אוטו, אין כלבלב, אין ציפור, אין איש. אך מי זה שם צועד מנופף ליעל? קורא שלום, שלום, שמח וצוהל. צוחקת יעל, מושיטה אליו ידיים, קח אותי לטייל. אני חושב שיעל היא ילדה סקרנית. למה? היא מציצה בחלון, מסתכלת וצופה. אולי היא השתעממה לבדה, חיכתה שאבא ישוב מהעבודה. וכשהוא חזר, מה היא ביקשה? לצאת לטיול. היי, רונן, קח גם אותנו לטיול. בשמחה, מי רוצה לצאת לטיול? גם אני. ברור שאני. יודעים מה? אפילו אני. כולנו נצא לטיול. נעלה על ראש הגבעה. ומשם נראה הכל. אני רואה. מה אתה רואה? ילדים, הם מתבוננים בנו. אז אולי כדאי שנהיה מנומסים וניפרד מהם לפני שאנחנו מטיילים. להתראות טיילים. להתראות ילדים. להתראות. להתראות. ספר לי, ספר לי סיפור. ספר לי סיפור שמח, ספר לי, ספר לי סיפור על מסע בחדור פורח, ספר לי סיפור מרגש או אולי סיפור מותח, ספר סיפור אגדה גם לשמש גם לירח, ספר לי סיפור לפני שהזמן בורח.